מנכ"ל ובעלים של חברת פז הנדסה וכלכלה. שלום. דניאלה, הייתי רוצה לדבר איתך דווקא מהפן של הרשויות המקומיות, מכיוון שאתם בפז הנדסה עובדים הרבה עם רשויות מקומיות בנושא של התחדשות עירונית, ומה זה בעצם בא לידי ביטוי? אז קודם כל, באמת הפעילות שלנו מול המגזר המוניציפלי עוסקת בין היתר גם בנושא של התחדשות עירונית. בשנים האחרונות אנחנו מוצאים את עצמנו מסייעים לרשויות באתגרים הגדולים של התחדשות, בעיקר באיך אפשר כרשות לתת מענה לספיגה כל כך גדולה של יחידות דיור באזור צפוף. הכוונה היא מיפוי של צורכי העיר, תשתיות שהרשות צריכה, אם זה דרכים חדשות, אם זה חינוך, כמובן מוסדות, כל הנושא של מוסדות, מיפוי של המוסדות הקיימים, כמה הם יכולים לספוג, לפעמים אוכלוסייה מתבגרת ובתי ספר מתרוקנים. נכון. אבל באיזשהו שלב כן צריך לייצר הרחבה. הבדיקות האלו מייצרות לנו, או מייצרות לרשות המקומית, כלים שבהם היא יודעת מה היא צריכה להשקיע בשביל יחידות או לצורך ספיגה של כמות נוספת של יחידות דיור. בעצם זה עקב אכילס כל הזמן של הרשויות המקומיות, והטענה שלהם שקשה להם לאשר תוכניות חדשות ולתת היתרים להתחדשות עירונית מכיוון שאין מספיק תשתיות. הבעיה צצה בעצם שהתהליך של התחדשות עירונית התחיל לפרוח. כל עוד תמ"א 38 ופינוי בינוי היו תוכניות על הנייר, הבעיה לא צצה. אבל היום כשאנחנו רואים פרויקטים מתאכלסים ורשות מקומית לא יודעת לאן להפנות את הילדים, לאיזה גנים או בתי ספר, או לפתור את נושא הפקקים והחניות. נכון, הבעיות של בעיות תחבורה ובעיות של בתי ספר או חינוך הן באמת הבעיות הקשות ביותר, אבל יש בעיות נוספות כמו פארקים, גנים ציבוריים שפתאום ככה נעלמים או לא מספיקים, פחות שטחים ירוקים מן הסתם. כן. למרות שההתחדשות העירונית, היופי שלה שהיא באמת זו בנייה לגובה וניצול הקרקע הקיימת ופחות, בוא נגיד, פלישה לשטחים ירוקים. כשמדובר על פינוי-בינוי, את צודקת, יש כן רצון של הרשות לראות הפרשה לצורכי ציבור, עלייה לגובה, פינוי שטחים, ירידה לחניות תת-קרקעיות על חשבון חניות עליות, אבל אל תשכחי שתמ"א 38 לא מייצרת את הפתרונות האלו. ורשויות שבהן אנחנו רואים באמת קשיים, כמו למשל רמת גן שנמצאת כרגע באיזשהו תהליך הקפאה, ומנגד איזשהו תהליך פתרון שהרשות להתחדשות עירונית מנסה לייצר באמצעות הסכם גג. התהליך של המיפוי הוא תהליך ראשון, קודם כל כדי שרשות תדע לקראת מה היא הולכת. ברגע שיש את המיפוי והבנת הצרכים, צריך לבדוק מה המקורות ומה היכולת לתת להם מענה. גם בנושאים האלו לא כל כך פשוטה. את רואה הבדלים גדולים בין העיריות השונות? בואי נגיד איפה העיר שהכי קל לעשות בהתחדשות עירונית ואיפה הכי קשה? שוב, זה עניין של טיימינג או תהליך. העיר העננה כרגע ממשיכה בתנופת התחדשות עירונית. בתנופת התחדשות עירונית הייתה בין החלוצות וממשיכה. יש להניח, בגלל שמדובר בעיר שלא הייתה צפופה כל כך מלכתחילה, שהיו בה גם... יש מקום לגדול. גם, כן, גם מוסדות שאפשר היה להרחיב, וגם פארקים. יש לה את היכולת גם לספוג את כל היחידות הנוספות. רשות כמו גבעתיים נסתמה מהר מאוד, זאת אומרת, מהר מאוד העיר גבעתיים, שהייתה חסרה מלכתחילה, גם במוסדות וגם בשטחי ציבור. לא כל כך יודעת איך להתמודד עם גדילה של גבעתיים. מאוד מהר. אני חושבת שבעניין המקורות יש גם את הנושא של המקורות הכספיים וגם את הקצב שבו הפרויקטים ימומשו. לפעמים כדי לפתור בעיית תחבורה בשכונה מסוימת, גם בעבור 100 יחידות או בעבור 100 יחידות הראשונות צריך לסלול כביש או להרחיב כביש או לייצר נתיב של תחבורה ציבורית שיכול מאוד להיות ישרת גם 5 או 10 שנים של מימוש פרויקטים, אבל אין מקורות לכביש המלא בשלב כל כך מוקדם. אז גם הנושא של מקור תקציבי וגם קדם המימון הם אתגרים לא פשוטים של רשויות. שבכל זה בעצם אתם נותנים מענה, זאת אומרת מעבר לשלב המיפוי? כן, הנושא בעצם הוא למעשה תהליך דומה שאנחנו עוברים עם רשות מקומית שאנחנו מייצאים לה בהסכם גג. בעצם המיפוי, מיפוי הצרכים,
ניקוי המקורות, התקציבים, בין אם זה היטלי השבחה, בין אם זה אגרות והיטלים, בין אם זה תקציבי משרד החינוך או גורמים אחרים, מושווים למול הצרכים וההוצאות על תזרים המזומנים, מזהים את המקומות שבהם יש פיקים וחוסרים, ואז או שהרשות יודעת לממן את זה בצורה של מימון ביניים מהעירייה עצמה, ממקורות העירייה עצמה, או באיזושהי פנייה לסיוע ועזרה מול הרשות להתחדשות עירונית או מול גורמים ממשלתיים אחרים. רשות מסודרת או רשות שתיערך ותבוא מסודרת לגורמים הלאומיים, יש להניח, תקבל אוזן קשבת, הרבה יותר מאשר רשות שבמצוקה אבל לא כל כך יודעת לסמן איפה. טוב, דניאלה פז, המון תודה, זה בהחלט מאוד חשוב, כי זה אני חושבת הנושא הכי אקוטי בכל ההיתרים והאישורים של התחדשות.